אהבה היום, כתבה ריקי זקן. אהבה באה כך פתאום, אהבה הגיעה כך היום. שר השיר כי יום חדש, שרה כי היום דרש אהבה לכל ברנש. באהבה הופיע ואיך שהיא הפתיע, איך בטובה היא מקשיבה, ואיך היא מבינה ללא פלא את כל הפעימות האלה בלב לב לב, כאשר אני אוהב. ואיך מתוך התרגשות לובשת רוח שטות, באהבה פתאום באה אהבה היום. מסתובבת כמו רוח באוויר, שר השיר כי יום חדש, שרה כי היום דרש אהבה לכל ברנש. עציץ שמח, כתבה ריקי זקן. העציץ של חגי מלבלב כל השנה, העציץ שחגי נתן לי במתנה. עציץ קטן ירוק פורח בצחוק, גדל וצומח, העציץ של חגי משמח. אפילו היה זה רגע כזה בודד, קצת שקוע, העציץ קם ולבלב נשאר איתי ער, הוא היה חבר. ואיך שחגי תמיד אומר, העציץ מלבלב כי הוא נתן מהלב, כי הוא אוהב. עציץ קטן ירוק פורח בצחוק, גדל וצומח, עציץ משמח, העציץ של חגי. כך חיבוק, כתבה ריקי זקן. יש לי מצב רוח טוב, בוא קח ממנו קצת. יש לו טעם מתוק ורוח של ים, בוא תטעם. שמחה שנושבת, שמש בין עננים יושבת, וחיוך מארץ אחרת נושב מחוף אל חוף. יש לי מצב רוח טוב. חיוך קם ומתעורר, בוא תתאם חבר, זה מדבק, זה עושה חשק לחבק. אז בוא תהיה אורח, תטעם חיבוק שמח, אסיס מלוא הריח.
לא תהיה מרחף, תגיע וכך, וגם אתה תשמח. איפה החיוך שלך? כתבה ריקי זקן. מה איתך? מה איתך? איפה החיוך שלך? בוא ראה כאן לכולם שגם לך יש חיוך מושלם. מה איתך? אל תחביא את החיוך שלך. שתף חיוך כל יום, אל תשכח. כי החיוך שלך בלתי נשכח, עד כדי כך החיוך שלך יפה כל כך. שוטף חיוך כל יום, אל תשכח. אל תשמור את החיוך שלך רק לעצמך, מה איתך? כולם רוצים לראות אותך מחייך בשמחה. אז בוא נראה אותך, בוא נראה את החיוך שלך. כשאני שמח, מאת ריקי זקן. ככה אני, כשאני שמח, נמתח לי הפה כמו חצי ירח, והעיניים נוצצות כמו כוכבים. ככה אני, כשאני שמח, עד אני. אני שר ורוקד, לבדי ועם חברים. כן, ככה אני, כשאני שמח, כולם יודעים. שיר שמח, שיר צוער, בואו יחד נתגלגל. נמחא כפיים, נשמח עד השמיים. ככה אני, כשאני שמח. מילה מהלב, כתבה ריקי זקן. מילה טובה, מילה נכונה, בתוך הלב תמיד מוכנה. מילת ברכה, מילה אחר, אל הלב שלך. בעלה אפלה מילה ובלב נחלה.
מילה, מלב אליו, יוצא טובה, להתקרב. מילה טובה, מילה נכונה, בתוך הלב, תמיד מוכנה. כוחה של אהבה, כתבה ריקי זקן. יש כוח גדול מעלינו, כוח גדול משנינו. אף עם הרוח, נוקש עם הגשם, מרשרש בין עלי סתיו נושרים. מביא חיוך אל השמש, מצמיח פירות חדשים. יש כוח גדול משנינו, הנמצא על דל שפתנו. כוחה של מילה טובה, יש כוח גדול משנינו, הנמצא בתוכנו, כוחה של אהבה.